מנש, אנחנו הולכים לעשות לך מתנת פרידה לווגאס. מנש, באנו לקחת אותך למעלה. בוא אליו. אתה לא בא איתנו? אנחנו עולים למעלה. אתה לא בא לשמיים? רוצים לעוף. מנש, בוא איתנו השמיימה. ובוא איתנו לסלון. רגע, איך הגעת בסוף למצב שאתה במיטה של כפיר? מנש. עוד לקח לו את כל השמיכה. בוא בטריה. בסדר, מה נשמע? אתה בא איתנו?